של מאה, אני מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך, חוזר המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, מאיפה יש לו כוח להיות חוזה? אתה תביט אל הישר, אל העיניים, בנימין זאב. תביט אל הישר, אל העיניים, כמו אבא אוהב, ותגיד לי כמה רצית, כמה בכית, כמה שתית. אני לוקח שטר של 100, אני מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך, חוזר המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, מאיפה הוא לוקח כוח למסע הזה? תשתה איתי כוסית אחת לחיים, בנימין זאב. תשתה איתי כוסית אחת לחיים, תפתח את הלב ותסביר לי איך לא נפלת, לא התבלבלת, איך לא כשלת. אני לוקח שטר של 100, אני מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך, חוזר המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, מאיפה יש לו כוח להיות חוזה? אוי ואבוי, לפעמים יש קטעים שבהם הצד הטכני שלנו כושל. ארבול, אתה לא יכול לעשות לי את זה, למה? עצרת? אני אתמודד. אתה תמשוך מה, אתה תספר לי קצת על הרצל. אני אתמודד עם זה, הנה זה בא. אחד אחורה. לא, זה עשינו כבר. עשינו. בנימין זאב. לגנב העברי הראשון כבר ניקו את השליש, ובלילה מלכה עברייה משוטטת בכביש, ופאקינג שוטר עברי ראשון מבריח לכלא חשיש. רק דרך אגב כדי שתדע, ואם תרצה אין זו אגדה. תשתות את הפעם מהעיניים, בנימין זאב. שטוף את העפר מהעיניים, שים יד על הלב ותגיד לי, ככה ראית? ככה חזית? ככה רצית? אני לוקח שטר של 100, אני מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך, חוזר המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, מאיפה יש לו כוח להיות חוזר? מאיפה יש לו כוח להיות חוזר? מאיפה יש לו כוח להיות חוזר?